אני מחכה לך, אחי. אני רץ, אני חייב להגיע לחדר אוכל, שם אתה תהרוג אותי. היית לי חבר מאוד. עכשיו אני אחרי, המניאק. אתה פלאפל להדס על זה. מה אתה מדבר על צ'יפס לפני שבוע? כמה רוע אפשר לבלוע. אוף, מה נורא עכשיו? יש לי קלמנטינה בגינה. וואי. מה קרה פיקה? אתה לא מבין אחי, יש... Got a hangover. Whoa. זה מזל, לא שיגעת תפס אותי. אוף, לא יכולתי תופסים. נפלת חזק ושותק. לא, בגללך. עשית לנו במגרש, כל היום עשית לנו רעש. כמה עשית לנו בלילה? שואו, תראו את החתי. בחור סקסי זה, איזה בחור סקסי זה. מה יש לך? זה יוסי מכיתה זין. I'm sexy and I know it. בוא למרסל. עולה עליו. אוקיי, תלמידים, קט זה חתול, דוג זה כלב, ברד זה ציפור, נכון? הורס זה סוס. בוא'נה אחי, תראה איזה כיתה של סטלנים, כאילו המורה מדברת סתם. אשכרה. בוא'נה, דמיין על מה הם חושבים. מסתכלים עליי כל הזמן, מה הם רוצים? רוצה בנות, רוצה את דנה, טלי ושרון, וגם את רוני, מאיה ולירון, ולא אכפת. איזה יום עבר עליי. איפה היית? שמן! אני חי בללנד, ללנד, לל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 לلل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 ل
יש. יאללה. איזה כיף, יום חמישי הולכים הביתה. אשר! וואי וואי. יש לי חברה, חייב להגיד לה שאני חוזר. חכי לי שאחזור. אשר, פתח את השער. चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे,